קרניבורים יקרים, מה המצב כאן דניאל? היום נלמד איך להכין סטייק טומהוק בגריל גז ביתי. אפרופו גריל גז ביתי, היום נכיר לכם גם את הגריל המטורף הזה שאתם חייבים להכיר. מיד נתחיל. טוב, קצת על הגריל. זה גם גריל גז וגם גריל פחמים, אני יכול להכניס למטה פחמים וזה ישמש לי, המנגנון הצטה של הגריל ישמש לי כמדליק פחמים. אז קודם כל זה שם את כולם בצד מבחינתי. אוקיי, יתרון מאוד מאוד גדול. עכשיו, הוא מוצר מאוד סקסי, כמו שאתם יכולים לראות, הכל פה. לדים, גריל סטרים עם מותג בריטי עולמי, רשת כפולה למניעת התלקחויות, ובנוסף היא סופחת את כל השומן. בואו אני אראה לכם. כל השומן ניקז בכוסית הזו. אז גם אתם מרגישים ניקוז של השומן ולא מטפטף על הכל. ובנוסף להכל זה גם גריל פחמים, אם נרצה לעשות בו, שזה פטנט מדהים ויש לו יתרון מאוד מאוד גדול מבחינתי בכל אופן, כי אני לא רוצה לאבד את הארומה. בנוסף להכל הוא לא מדליק את ה... הוא לא גורם להתלקחויות יתר, ואנחנו נדגים את זה. טוב, אז בואו נתחיל עם הטומהוק. טוב, אז נעבור לשלבי ההכנה. ראשית כל אני מדליק את הטף הצדדיים, את הלדקתי, נותן לו להגיע לטמפרטורה מקסימלית כמה שהוא יכול להגיע באזור הרבע שעה, נותן לו לדלק, לבעור, עכשיו נתבלן את הטומהוק, מושך אותו במעט שמן זית שזה ישמור עליו וגן עליו. דבר שני, והפלפל זה סגנון קולבוי סטייק, מלח כמובן, אבקת שום, זה סגנון אמריקאי. לאחר שטבלנו את הסטייק שלנו כמו שצריך בסגנון קובוי, שיש פה שום, אבקת שום, פלפל שחור ומלח, אנחנו נמתין שזה יגיע לעוד 100 מעלות. לפני שתשאלו למה שמתי כל כך הרבה תבלינים והכל, כי סטייק אוכלים רק עם מלח או מלח פלפל, קודם כל זה סגנון אחר, זה סגנון טקסס. בנוסף לכל, למה אני עושה את זה ולא שם פה מעט בסוף או בהתחלה? בסטייקים כאלה, עבים, אנחנו פורסים אותם לאורך, לא לרוחב. אוקיי, אז אין בעיה. נשים את הסטייק כאן, למעלה. לאחר 5 דקות היפוך נוסף, כמו שאתם רואים אין אש, במידה ועולה להבה ישר מתקבק. זו הטכנולוגיה של הגריל עצמו. איזה קראסט יפה, וואו. לאחר 5 דקות המתנה זה מה שנקרא ג'וסי, כל המיץ שלו. אמרנו שגם הגריל הזה יכול לשמש כגריל פחם אמיתי, אוקיי? לא רק גריל גז, גם גריל פחם. נעשה עליו את הדנברים המדהימים האלו. עכשיו נשים את הפחם. מה שאנחנו עושים, מרימים את הרשתות. אפשר להרים את כל הרשתות, אני אתמקד כאן, באזור הזה. עכשיו נשים פשוט את הפחמים שלנו. הנה, נדלקו.
הכי פשוט, הכי קל. פחמים אורגינל. איזה יופי. עם פחם העוצמה שלו תעלה פי 2 מבחינת ה-BTU. שאני אבטר על הבדיקה עם שומן כבש לראות אם הוא נדלק או לא. בואו ננסה. הדלקתי את כל המעברים, עכשיו נפתח, נראה מה שלום השומן כבש שלנו, שתבינו, וואו, חם. אפילו אם אני זורק אותו, שתבינו, לא קורה כלום. אם יעלה קצת אש, הוא יתקבע במיידי. בואו אני אנסה להראות לכם. הופ, מתקבע. זו הטכנולוגיה. מטורפת. דרך אגב, פה זה כל השומן שנאגר. אני לא יודע אם אתם רואים, אבל הנה, כל השומן. היה טעים, היה כיף. גריל בנזונה. כל הטכנולוגיות הכי חדשות כאן, אם זה המוצר סקסי מאוד, עם הלדים וכל הטכנולוגיה והרשת הכפולה שמונעת התלקחות, גריל פחם שהוא גם גריל גז, כוסית לריקון השומנים, בעצם אתה שם כבד הבאז ואת כל השומן הוא מוציא מפה. אם אתם רוצים את הגריל הזה, תסמכו על דניאל, שאני אציג לכם אותו במחיר הכי טוב שיש בשוק, רק תשלחו אותה לקרניבורים ומשם נדאג לכם. בנוסף עם מתנות בשווי 300 שקלים, סמכו עליי. טוב, אז זה כל היתרונות של הגליל. אני שמח שנהניתם, ומקווה שנהניתם. אז חברים, חג פסח שמח וכשר.